שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי, ואתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמחו בערוץ. כמו שידוע לכם, רכבי טסלה, כל רכבי טסלה, לא יוצא מן הכלל, משתדרגים בין 5-10 שדרוגים בחודש. 5-10 שדרוגים. ואני לא מדבר על רכב שקנית אותו חדש והוא השתדרג לעומת הישן. אני מדבר על רכב שהוא קיים והשתדרג דרך עדכוני תוכנה וכאלה, וגם כמובן רכב שמיוצר בחודש הזה לעומת רכב שמיוצר בחודש הבא. למרות שרכבי טסלה נראים אותו דבר, מודל S, מודל X, כולם נראים אותו דבר, הרכב שטסלה ייצרה היום, לעומת הרכב שטסלה תייצר בעוד חודש, הרכב בעוד חודש אלו בין 5-10 שדרוגים. אז עשיתי לכם רשימה של בערך 14 שדרוגים, וזה באמת מה שנקרא רנדום, ממש רנדומלי לגמרי, ואפשר להוסיף על הרשימה הזאת עוד עשרות, אבל לקחנו 14 שדרוגים למיניהם, גם חומרתיים, גם טכנולוגיים, גם עיצוביים, מכל מיני סוגים ודברים, פנים, חוץ, והייתי רוצה לחלוק את זה איתכם במודל 3 ובמודל Y. בואו נתחיל ישר ולעניין. שדרוג מספר 1 זה השמשה הכפולה. רכבי טסלה בעבר היו רק עם שמשה אחת, מה שנקרא. ובגלל שלטסלה אין מה שנקרא ambient noise, רעש סביבתי, כי אין לה מנוע, המנוע הוא חשמלי והוא שקט, אז לכן יכולת לשמוע הרבה את רעשי הכביש. עכשיו טסלה שדרגה באופן משמעותי את השמשה, את שני השמשות הקדמיות, הכפילה אותם בשתיים, וכל הזמן החלונות, גם חלון התקרה וגם כל החלונות מסביב, תמיד משתדרגים. לטסלה יש מחלקה שלמה רק של חלונות איך לשדרג, והאקוסטיקה והרעש החיצוני כמעט ונוטרל. שדרוג שני זה הפה פילטר. הפה פילטר ברכבי טסלה מודל Y, כמובן זה היה רק במודל S ובמודל X, עכשיו יש את זה גם במודל Y, וכמובן שזה עוזר מבחינה של בטיחות, אם אתה נוסע באזור שהוא מאוד אביך, שקורה בארץ כל הזמן, וכמובן באזורים אם יש אש בסביבה או עשן סמיך, זה ממש ממש עוזר. וגם אם לא נסעת באוטו והאוטו היה פשוט בחנייה, בטסלה מודל Y אתה יכול להפעיל את ההפה פילטר מהאפליקציה ולטהר את האוטו, תחתי משמע, לטהר את האוטו לפני שאתה נכנס לרכב. מספר 3 זה משאבת חום, וכמובן טסלה תמיד משדרגת לרכב אחד ועושה אימפלמנטציה, מוציאה לפועל גם ברכבים אחרים. אז הטסלה מודל Y הראשון היה לו הפה פילטר, משאבת חום, שהיא כמובן פשוט משנה משחק. משאבת חום היא משנה משחק בכל מה שקשור לחימום של הרכב בחורף. זה פשוט מעקף של כל מערכת החימום באוטו, וזה פשוט לא משתמש בבטריה של הרכב, מה שנותן לך הרבה יותר דווח ומגביר את הדווח של הרכב, וגם הרכב מתחמם בצורה מאוד מאוד מהירה, לעומת כשהוא היה רק עם הבטריה. זה מה שנקרא resistive heater, שזה מאוד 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 לא יעיל. אז המשאבת חום השתדרגה גם כמובן בטסלה מודל Y, עברה למודל 3, למודל S ולמודל Y. אם משהו טוב עובד ברכב אחד, טסלה משדרגת את זה לכל הרכבים. מספר 4 זה הכפתורים, הגלגלונים האלה ברכב, בהגה של הנהג. בטסלה מודל 3 שלי ב-2018, הם היו עושים מפלסטיק צ'יפ כזה זול, שהיה פשוט נשבר ומתפרק ומתחמם ומתנמס. אז עכשיו זה עבר למתכת, וזה מאוד מאוד יציב, וזה מאוד מאוד טוב. עוד שדרוג שכמובן עשה הגירה לכל הרכבים. מספר 5 באמת הכי אהוב עליי, וכל כך שניתי זה שזה לא היה בטסלה מודל 3 ובמודל Y של 2020, תאמינו או לא, וזה ההגה המחומם, דבר שבאמת סטנדרטי בהרבה רכבים. ההגה המחומם, עכשיו יש אותו בכל רכבי הטסלה, כמובן גם במודל 3 וגם במודל Y, שזה דבר פנטסטי, זה I love it, I love it, I love it, I love it. מספר 6 זה הוויזר, המצחייה שעוזרת לך לבלום את קרני השמש אם אתה נוסע. היא הייתה פעם השמשייה הרגילה הזאת שאתם מכירים עם ההוק הזה, עכשיו זה הפך להיות שמשייה מגנטית. נגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם אני כל כך מת על זה, לא יודע, אבל אני יכול להבין למה הם עשו זה. הרבה יותר נקי והרבה יותר יפה והרבה יותר גמיש, אבל זה שדרוג
אגן, נעשה בערך אחד, עובר לכולם. מספר 7 זה האוטודים למראות החיצוניות. פעם זה היה, נניח את הנוסע בלילה ויש רכב מאחורה, אז האוטודימר האלה, זה שמעמם את, את המראה הפנימית שבתוך הרכב של הנהג שאתה רואה אחורה, הייתה מתעממת ומשחירה קצת כדי שלא תסתנבר. עכשיו גם המראות הצדדיות אפשר לעשות את זה, וזה היה עדכון תוכנה לא מזמן. ואפשר לעשות את זה עכשיו בכל רכבי הטסלה. מספר 8 זה כמובן מעניין, טסלה תמיד עושה את זה. הרכב טסלה מודל 3, הלונגרן שהיה, שקניתי ב-2018, והיה בערך 500 קילומטר, עכשיו בטסלה מודל 3 עכשיו יש בו 560 קילומטר, עכשיו יש עוד שדרוג ל-614 קילומטר, וכמובן טסלה עושה את זה מבחינה של תוכנה, וכמובן מבחינה של חומרה, ועכשיו אומרים, וראיתי כמה מסמכים שטוענים שלטסלה מודל 3 ולמודל Y יש שדרוג של 82 קילוואט שעה בטריה שכנראה מיוצרת על ידי פנסוניק. מספר 9 זה כפתור של הפתיחה, הכפתור הזה של שאתה פותח וסוגר את החלונות. פעם זה היה עשו מפלסטיק, אגן, בדיוק כמו הגלגילית הזאת שעל ההגה, זה היה עשו מפלסטיק צ'יפ כזה, ממש צ'יפ, ועכשיו זה עשו מגומי קשה, והוא לא משאיר גם טביעות אצבעות, שזה פנטסטי. Speaking of טביעות אצבעות, מספר 10 זה המרכזי, התא המרכזי, ה-Center Council, פעם היה כזה מגלוסי כזה, ואנשים שמו על זה כל מיני carbon fiber וכל מיני מדבקות כדי שלא יהיה טביעות אצבעות וכל זה. זה היה לי את זה לא רק במודל 3, גם במודל Y של 2020. כמובן עכשיו זה שודרג למה שנקרא MAT, עם האזור שאפשר לטעון את ה... את הטלפונים בצורה אלחוטית, עם הוולווט הזה, הכתיפה הזאת, שזה ממש ממש מגניב, זה נקי, זה יפה, זה אטרקטיבי, שינוי, כמו שאמרנו, שינוי ברכב אחד עובר לכל הרכבים. מספר 11, זה מאוד מעניין, ויש את זה בטסלה מודל Y, לא היה לי את זה במודל Y הראשונה של 2020, ועכשיו יש לי את זה במודל Y של 2021, וזה האחסון מתחת המושבים של הנהג ושל הנוסע על יד. הם פשוט הרימו אותם איזה 5-6 סנטימטר, ופשוט יש חלל ריק שאפשר לשים שם המון המון דברים. כל מיני דברים שאתה רוצה, שאתה לא צריך להגיע אליהם ביום יום, אתה יכול לשים אותם מתחת, ופשוט פלטפורמה קטנה, ועוד כמה תאי חיסון, שזה פנטסטי. מספר 12 זה הדיסק און קי, שפעם היה בסנטר קאונסל, וכל אחד יכול לשבור את החלון של הרכב ולגנוב אותו, כי עליו יכולה להיות אינפורמציה מאוד מאוד חשובה. הוא עכשיו עבר לתא הכפפות, ויש שם עוד USB, שאפשר לשים עוד דיסק און קי אחד אם אתה רוצה, וגם כמובן כל ה-USB'ים שהיו פעם עכשיו זה USB-C, שהם הרבה יותר מהירים והרבה יותר וקטנים ואטרקטיביים וכל זה, זה ממש ממש מגניב. מספר 13, אחד הדברים הסנויים עליי בטסלה מודל 3 ובטסלה מודל Y, שזה לא הולך להשתנות, זה הידיות שפותחות את הרכב, ואני פשוט שונא אותם, לא אוהב אותם, ודיברנו על זה 20,000 פעם, אבל אחרי שאמרנו את זה, הם בווריאציה הראשונה, היה להם איזה פשוט קפיץ כזה, שזה פשוט מועד לפורענות, וזה נשבר, היה נשבר כל הזמן. עכשיו, הם עשו את זה, הם החליפו את הקפיץ, הם עשו קפיץ הרבה יותר משודרג, וזה פשוט לחיצה קטנה, והדלת פשוט יוצאת החוצה, וזה יוצא מן הכלל. ואם נחזור לתוך הרכב, האייקוד של המוזיקה, פעם היית צריך ללחוץ עליו, ואז לעבור למסך עצמו, ולהרים את כל המניו הזה של המוזיקה. עכשיו אתה יכול פשוט לעשות את זה מהאייקון הקטן, שדרוג קטנטן, לא נורא, לא ביג דיל, אבל זה מה שזה. ואני אתן לכם בונוס, כמובן, תמיד אני אוהב לתת בונוסים, מספר 15 בונוס, זה בווישרים, במגבים של הרכב, הרי טסלה הם גאונים. בכל רכב יש את המים האלה שיוצאים לנקות את השמשה הקדמית על הפח של המנוע, קדימה. וזה כמובן גשם, בוץ, לכלוך של קרח, תמיד זה נחסם, ואז אתה לוחץ ואתה רואה פשוט שתי נקודות כחולות על הרכב. בטסלה זה בתוך המגב עצמו. יש צינורית כזאת שנכנס בתוך המגב, והיה לזה רק שפריצר אחד. Guess what? יש עכשיו שני שפריצרים כדי שתקבל הרבה יותר נוזל, הכחול הזה, שמנקה את השמשה. דברים קטנים שעושים את ההבדל הגדול. מקווה שנהנתם, אני תמיד חושב על דברים כאלה ואני אביא לכם עוד סרטונים בנושא הזה, כל הזמן השדרוגים, תמיד יש על מה לדבר. תודה שצפיתם ונפגש מחר.